Perek Kaf Gimel. Lo yikach ish et eshet aviv, velo yegalle kenaf aviv. Lo yavo petzua daka, ucherut shapcha bikahal Adonai. Lo yavo mamzer bikahal Adonai. Gam dor asiri lo yavo lo bikahal Adonai. Lo yavo ammoni umoavi bikahal Adonai. Gam dor asiri לא יבוא להם בקהל אדוני עד עולם. על דבר אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים, בדרך בצאתכם ממצרים, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור, מפתור ארם נהריים לקללקה, ולא אבא אדוני אלוהיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך. לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. לא תתעב אדומי כי אחיך הוא, לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. בנים אשר יוולדו להם דור שלישי, יבוא להם בקהל אדוני. כי תצא מחנה על אויביך, ונשמרת מכל דבר רע. כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, ויצא אל מחוץ למחנה, לא יבוא אל תוך המחנה. והיה לפנות ערב, ירחץ במים, וכבוא השמש יבוא אל תוך המחנה. ויד תהיה לך מחוץ למחנה, ויצאת שמה חוץ. ויתד תהיה לך על אזניך, והיה בשבתך חוץ, וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתך. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. לא תסגיר עבד אל אדוניו, אשר ינצל אליך מעם אדוניו, עמך ישב בקרבך, במקום אשר יבחר באחד שעריך, בטוב לו לא תוננו. לא תהיה קדשה מבנות ישראל, ולא יהיה קדש מבני ישראל. לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב, בית אדוני אלוהיך לכל נדר, כי תועבת אדוני אלוהיך גם שניהם. לא תשיך לאחיך נשך, כסף נשך אוכל, נשך כל דבר אשר יישך, לנוכרי תשיך, ולאחיך לא תשיך, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל משלח ידיך על הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. כי תדור נדר לאדוני אלוהיך, לא תאחר לשלמו, כי דרוש ידרשנו אדוני אלוהיך מעמך, והיה בך חטא. וכי תחדל לנדור, לא יהיה בך חטא. מוצא שפתיך תשמור ועשית, כאשר נדרת לאדוני אלוהיך נדבה, אשר דיברת בפיך. כי תבוא בחרם רעיך, ואכלת ענבים כנפשך, שובעך, ואל כליך לא תיתן. כי תבוא וקמת רעיך, וכתפת מלילות בידיך, וחרמש לא תניף על קמת רעיך.